ליאון מלול הוא ראלי מזה 40 שנה, עם אחריות הכוללת גם את המזרח התיכון. התנועה הראלית נוסדה על ידי ראל בעקבות מפגשו ב-1973 עם נציגה של ציוויליזציה מחוץ לכדור הארץ, המכונה בתנך אלוהים, שהם המקור לכל החיים על הארץ. אותם חוצנים, שהאנושות חשבה בטעות כי הם אלים, רוצים לחזור באופן רשמי לכדור הארץ, לשגרירות שתוקם רצוי בישראל. ליאון מלול, יהודי שנולד במרוקו, החליט בגיל צעיר לעזור לראל במשימתו להפיץ מידע זה לכמה שיותר אנשים, במיוחד במזרח התיכון. הוא גם הקים את התנועה הראלית בישראל, שהייתה לערס הדתות הגדולות, והאזור שבו האלוהים היו רוצים לראות את השגרירות שלהם נבנית, לקראת חזרתם הרשמית לכדור הארץ. שגרירות זו ידועה לעם היהודי גם כבית המקדש השלישי. לו הם מייחלים זמן רב מאוד. ליאון מלול הקדיש את חייו למטרה זו ועבד עם הקהילות הערביות והיהודיות ברחבי העולם. בישראל, בה התגורר למעלה מ-18 שנים עם בת זוגות ג'וס, הוא זה שהכריז על שובו של המשיח המיוחל באמצעות תקיעת שופר ליד הכותל, ובכך הקשים את הנבואה המוזכרת בטקסטים העבריים, אשר בה נאמר, יבואו הזמנים שהשופר ישמע שוב ליד חומות ירושלים. אחים יקרים, שלום וברוכים הבאים להרצאה הזאת, מאוד מאוד חשובה, לא רק לאנושות, במיוחד לעם ישראל. ב-13 בדצמבר 1973 היה פגישה אישית בין אחד מהאלוהים והבן אדם הזה שנתנו לו את השם ראל. נתנו לו מסר מאוד מסוים לאנושות, וכמו שאמרתי, במיוחד לעם ישראל, כי אנחנו צאצאים ישרים בין בני אלוהים ובנות אדם, כמו שכתוב בתנך. אני אתחיל עם זה, עם הרבה ציטטות שיש בתנך, בספר הזוהר, בספר תהילים, ועוד ספרים, כמו בספר יום כיפור גם, איפה שהמסר הזה זה במיוחד, במיוחד לעם ישראל, לכל בני ישראל. כי האלוהים שמוזכרים בתנך כאלוהים, הם אנשים כמונו, שבורו אותנו בצלמם ותקדמותם, וידע מאוד גבוהה של גנטיקה. אני אתחיל עם הסיטטות האלה, ואחרי שתשמעו אותם, שאלו רק את עצמכם שאלה אחת. מה אם זה האמת? כי עכשיו הגיע הזמן להבין במקום להאמין. עכשיו יש לנו את הטכנולוגיה להבין כל מה שיש עכשיו, עם עיניים פתוחות, עם אוזניים פתוחות. כי זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב לכל האנושות, ובמיוחד לעם ישראל, שוב פעם. אז בבקשה, אני אתחיל עם כמה ציטטות עכשיו, ובוא נתחיל עם בראשית פרק א'. כתוב, ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש ויאמר אלוהים נעשה, לא אעשה, כי אם הוא היה לבד, הוא היה אומר, אעשה ולא נעשה. בסלמנו כדמותנו, כמונו. כמה אלוהים יש? ובראשית פרק ג' כתוב, ויאמר יהוה אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו, לא כמוני, ממנו. שוב פעם, כמה אלוהים יש? כתוב בפרק, בבראשית פרק ו', ויראו בני אלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. זאת אומרת, שהבני אלוהים ראו את הבנות אדם, ולקחו אותם, והיה להם ילדים, כי הם היו אשר בחרו. זאת אומרת, הם היו אנשים גיבורים, אנשים גיבורים,
לא רק בכוח, אבל במוח גם. גם בבראשית, בואו נמשיך הלאה. איפה שכתוב, הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחרי בני אשר יבואו בני האלוהים את בנות אדם, וילדו להם הנה הגיבורים אשר מעולם אנשי אשר. מה זאת אומרת? כאן, כמו שמדברים, כאן אנחנו מדברים על נפילים, והרבה אנשים שאני שואל אותם, מי הנפילים? אומרים, הם ענקים. אני מאוד מסער, אתם יודעים טוב מאוד, שענקים ועברית זה משהו, והנפילים זה משהו אחר. מה זאת אומרת נפילים? נפילים זאת אומרת אלה שנפלו, אלה שבאו מלמעלה למטה בכדור הארץ. הנפילים ירדו, והיה להם, סקס, או בוא נגיד מין, עם בנות אדם, ויש הגיבורים, אנשי מעולם, אנשי השם. מה זאת אומרת? מי הם הגיבורים האלה? אז בואו נמשיך ולבדוק את זה. בשמות פרק י' ג', ויהוה הולך לפניהם יומם בעמוד ענן, לענול להם לדרך, והלילה בעמוד אש, להאיר להם ללכת יומם ולילה. זאת אומרת, מה זה היה עמוד ענן ומה זה היה עמוד אש? כמו שאנחנו יודעים וכמו שאנחנו רואים, שהנאסה יש את הסילינדר, בוא נגיד, שנוסע לשמיים, שהולך לשמיים, אז זאת אומרת, יש ענן שבא מהמנועים, יש ענן. והענן הזה, בתוך היום, היה להם עמוד ענן בגלל השמש. ובלילה עמוד אש, זאת אומרת, הפרויקטורים, הנרות שהיה במטוס או בסלחת מעופפת, כדי לראות איפה הם הולכים. אז זה היה העמוד אש. ושמות פרק י"ט כתוב, ויאמר יהוה אל משה, הנה אנוכי בא אליך בעל הענן. באב הענן. מה זאת אומרת? אל אחד ורוחני צריך לבוא בתוך ענן? כמו שאמרתי קודם, הענן זה הכל מה שיוצא מהאגזוז של המנועים. בשמות פרק כ"ד, זה ציטטת מאוד מיוחדת, כי כמו שאתם רואים כאן, יהוה קורא את משה בא בתוך ענן, והוא קורא את משה להיכנס בתוך הענן. ומה קרה עם הענן הזאת שירד מאר אחד ונעשה לאר אחרת? וזה לפני העיניים של כל עם ישראל. איך ענן אפשר לעלות מאר אחד ולהגיע לאר אחר? ענן עושה ככה? או זה היה צלחת מעופפת? או מטוס? או טיל? או לא יודע מה זה היה. אבל אתם רואים כאן שזה לא היה רק ענן. אז בוא נחשוב כדי לדעת, כדי להבין, במקום להמשיך לאמין. ביחזקאל פרק א', תקראו את זה, כי זה מאוד מאוד חשוב. אתם תראו כאן
איך בן אדם רואה את הצלחת מעופפת עם יהווה בתוכו והירידה של צלחת מעופפת. וזה מאוד חשוב את הפסוק הזה, כי כתוב כאן מה שכתוב, ובמיוחד זה ההפטרה של יום הראשון של שבועות. אז למה ביום ראשון של שבועות? כי זה מאוד מיוחד להבין שהאנשים האלה, שאנחנו מדברים על אלוהים, זה הרבה ולא רק אל אחד ורוחני. ובמיוחד שהאלוהים הם אנשים שהגיעו מכוכב אחר, בצלחת מעופפת שלהם, וזה, כמו שאתם קוראים כאן, זה כל מה שבן אדם ראה, והוא אומר מה שהוא ראה. וזכריה, פרק ה', ואשוב ואשא עיניי, ואראה, והנה מגילה עפה. ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, אני רואה מגילה עפה, אורכה 20 באמה, ורוחב 10 באמה. זאת אומרת, שבן אדם היה כאן, והוא רואה, כי אתם יודעים שכל במה זה 63.56 סנטימטר. זאת אומרת שהוא רואה מגילה, אתם יודעים מה זה מגילה? מגילה זה גליל שאף. מה זה גליל שאף? יש לנו אפשרות היום להבין מה זה גליל שאף. זה היה משהו כמו מטוס, גליל, טיל, משהו כזה שהוא רואה. אני רואה מגילה עפה, אורכה 20 באמה. זאת אומרת, 12 מטר ומשהו, על 6 מטר 60 ומשהו. ובן אדם רואה את זה מהאדמה, והוא רואה את זה בשמיים. אז זה בטוח שזה היה ממש יותר גדול ממה שכתוב כאן, 12 מטר. ובראשית פרק זין אומר שהמבול הגיע. ומה קרה עם הטבע? כתוב כאן, בתרם הטבע מעל הארץ, לא מעל המים, מעל הארץ. זאת אומרת שהטבע היה צלחת מעופפת או משהו כזה שירד מעל הארץ. זאת אומרת שזה היה בשמיים. ובואו נמשיך עם זה. היום אם יש לנו הספינה הכי גדולה בעולם, אין אפשרות להיכנס שם כל מיני חיות, שתיים מכל אחד, ומדי פעם שבע מכל אחד. איך אפשר להכניס את כל החיות האלה עם האוכל, עם כל מה שצריך, 40 יום? ב-40 לילה? איך אפשר? אז אני אסביר לכם מה קרה שם. כמו שאתם יודעים, האלוהים יש להם טכנולוגיה 25 אלף שנים מעל ממנו. אז זאת אומרת שלקחו מה שעושים היום במעבדות, לוקחים תא אחד שכל חיה, וזה אפשר להיכנס את זה בתוך קופסה כזה קטנה. ואחר כך לעשות קלונינג, שיפוץ גנטית, כדי להביא את כל החיות האלה לחיות. אז זה הטכנולוגיה שיש להם, לאלוהים, לעשות שיפוץ גנטית. כאן ובראשית פרק ו', הנה המבול נחל. מבול בא בארץ, וכל רוח שהיה בארץ, זאת אומרת שאלוהים שטחו את זה. כל חי ימות. כל מה שהיה חי ימות. חוץ מנוח ומשפחתו שהיו מעל הארץ. בואו נחשוב ככה. כמו שאתם יודעים,
אם כל מה שחי בכדור הארץ ימות עם המבול, אז איך אפשר שמצאו דגים עם הפה פתוחה ככה בפוסילים, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, אולי אפשר להסביר, איך אפשר שהדגים היו עם הפה פתוחה? כי זה לא היה רק מבול מים, עד כל התבלבל בגלל שהאלוהים שראו שהאנושות שהם יצאו בצלמם וכדמותם, היו פושעים, היו שקרנים, היו רוצחים, ורצו להשמיד את האנושות. אז מה קרה כאן? הם שלחו, כתוב בספר הזה, האמת על האלוהים, שיש לכם אפשרות להוריד את זה בחינם, באתר שלנו, עם כל שפות שאתם רוצים. ויש גם בעברית, כמו שאתם רואים. מה קרה? שהאלוהים, כתוב כאן, שלחו טילים כדי להשמיד את כל האנושות. בשמות פרק למד ג' וידבר יהוה אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיהוה ומשה מדברים כל אחד מול השני. אם אל, אם יהוה היה אל אחד ורוחני, הוא היה צריך לדבר פנים על פנים עם עוד בן אדם, עם משה? תחשבו על מה כתוב כאן. יהוה מדבר עם משה פנים על פנים כאשר ידבר איש אל רעהו. זאת אומרת שהיו שני בני אדם שמדברים יחד. בשמות פרק ט' ו' יהוה איש מלחמה יהוה שמו. אם יהוה הוא אל אחד רוחני, הוא איש מלחמה? יהוה צריך לעשות מלחמה שהוא ברא את כל היקום בשבע ימים? איך אפשר שיהוה אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, כמו שרמב״ם אמר? והבעיה היא שעכשיו הוא איש מלחמה. יש מישהו שאפשר להסביר לי, אם אל אחד ורוחני שברא את כל היקום בתוך שבע ימים, צריך להיות איש מלחמה? נראה לי מאוד מוזר. כתוב בישעיה י' ג' משהו מאוד מאוד מוזר. אנחנו אומרים שיש רק אל אחד ורוחני שברא את כל היקום בתוך שבע ימים, כמו שלמדו אותנו. אבל כתוב כאן, יהוה צבאות, מפקד צבא מלחמה. לא נראה לכם קצת מוזר שאל אחד ורוחני שברא את כל היקום הוא איש מלחמה והוא מפחד צבא מלחמה? יהוה צבאות, מפקד צבא מלחמה. מה זאת אומרת? אל אחד ורוחני צריך להיות מפקד של צבא? אם יש לו צבא, זאת אומרת שיש אנשים מאחריו. זאת אומרת שיש סיביליזציה אחרת, שהוא לא לבד. ואל תגידו לי שהם מלאכים. בבקשה. הגיע הזמן שיפסיק לאמין ולהתחיל להבין. כי עכשיו יש לנו כל הסיטטות האלה, ויש לנו כאן את כל הטכנולוגיה היום, כדי להבין ולהפסיק לאמין. מאוד חשוב. כי אנחנו היום צריכים להבין שהאלוהים שמוזכרים בתנ"ך כאלוהים הם אנשים כמונו, שבורו אותנו בצלמם וכדמותם. והם אנשים שהגיעו מכוכב אחר. מה שמאוד חשוב, כי
לעם היהודי זה כל כך חשוב, כי אנחנו מתפללים אותם בלי לדעת מי הם. לא מי הוא, מי הם. כי אלוהים זה ברבים. ויהווה הוא על ראש של כל האלוהים. אבל לא, הוא לא אל, הוא בן אדם כמונו. וישעיהו פרק י"ט. כתוב, מסע מצרים, הנה יהווה, רוכב על אב קל ובא מצרים. שוב פעם, אל אחד ורוחני צריך לרכוב על אב קל לבוא למצרים? לא אומרים שאל אחד ורוחני בכל מקום? אז למה הוא צריך לרכוב על אב קל להגיע למצרים? תשמעו, אנשים שראו את זה והסבירו את זה, הם היו פרימיטיביים כי לא היה להם שום טכנולוגיה, אבל לא היו טיפשים. הם יודעים שענן טס קל, טס לאט לאט. וכאן אומרים, הנה יהווה רוכב עליו קל. מה זאת אומרת? על קל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהענן שהם אומרים כאן, שרוצים להסביר, הענן הזה היה משהו שהולך מהר ולא לאט לאט, כמו עננים. זאת אומרת שהענן הזה היה את כל מה שיצא מהאקזוז של המנועים של יהווה. זאת אומרת שיש להם לא מטוסים, יש להם טכנולוגיה מאוד מאוד גבוהה. יש להם צלחות מעופפות. יש להם, כמו אמרתי, יש להם עמוד, כמו שאומרים, עמוד ענן, עמוד אש. יש להם, כמו שכתוב גם, יש להם גליל, גליל שהוא בשמיים. מה זה הגליל? זה המטוסים שלהם. זה הצלחות מעופפות שלהם. מה שמאוד מאוד חשוב, שמע ישראל, אנחנו אומרים, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. קודם כל, אתם כולם יודעים שאדוני זה הרבים של אדוני. ואם היינו אומרים, במקום להגיד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, במקום להגיד את זה, אם היינו אומרים, שמע ישראל, יהווה אלוהינו, יהווה אחד, זה משהו אחר לגמרי. כי אדוני, כולם חושבים שאדוני זה יחיד. ואדוני זה לא יחיד. אתם כולם יודעים שאדוני זה הרבים של אדוני. אז כאן כתוב נכון, שמע ישראל, יהווה אלוהינו, יהווה אחד. כי יהווה הוא אחד. והאלוהים הם הרבה, הם סיביליזציה. בשמואל, פרק ו', תשמעו טוב. אוי לנו, מי יצילנו מיד האלוהים האדירים, אלוהים ואדירים, ברבים. האלה אליהם, לא הוא, הם. האלוהים המקים, שוב פעם, שתיים ברבים, אלוהים והמקים. את מצרים בכל מכה במדבר. כאן אי אפשר להגיד שאלוהים הוא אחד. ויחיד, כי כל ברבים כאן. אלוהים הדירים, האלה אליהם, אליהם, סליחה, האלוהים המקים. הכל ברבים. אז כמה אלוהים יש? עכשיו, בישעיהו פרק י"ג, זה הציטטות הזה שבתנ"ך, זה הכי קל, הכי מיוחד, איפה שאפשר להבין ולהפסיק להאמין. באים מארץ מרחק מקצה השמיים. מה זאת אומרת באים מארץ מרחק מקצה השמיים?
באים מארץ מרחק מקצה השמיים, יהווה ולכלי זעמו לחבל כל הארץ. בואו ניקח את השורה הראשונה. באים, זה רבים של המלבה? אוקיי? זאת אומרת שלא רק אחד, באים זה הרבה. מארץ מרחק, מארץ מרחוק, מקצה השמיים, רחוק מהשמיים. זאת אומרת, איך אנחנו קוראים היום אלה שבאים מארץ מרחק מקצה השמיים? לא קוראים להם חוצנים? עכשיו יש לנו אפשרות להבין ולהפסיק להאמין. באים מארץ מרחק מקצה השמיים. זאת אומרת, אם אני מתחיל, עלה, יהווה ולכלי זעמו לחבל כל הארץ. יהווה הוא אל אחד ורוחני, בוא נגיד, כמו שלמדו אותנו, והוא צריך כלי זעמו לחבל את כל הארץ? שהוא ברא את כל היקום בתוך 7 ימים? לא נראה לכם מוזר? אז תחשבו, כי אנחנו העם של הספר, העם של התנ"ך, אנחנו אור לגויים, ויש לנו הכל כאן, כאן, בתנ"ך. ואי אפשר להגיד, זה לא רב זה אמר את זה ורב זה אמר. לא, היום יש לנו שכל, יש לנו את הטכנולוגיה כדי להבין ולהפסיק להאמין. כתוב כאן, באים מארץ מרחק מקצה השמיים יהווה ולכלי זעמו לחבל את כל הארץ. זאת אומרת שיהווה הוא יחיד, הוא הראש של כל האלוהים, והם באים מארץ מרחק מקצה השמיים יהווה ולכלי זעמו לחבל כל הארץ. ובספר הזה, זה מה שמאוד חשוב שתקראו, כי הספר הזה אפשר להוריד אותו חינם בכל שפות באתר אינטרנט שלנו, rael.org. וכמו שיהווה אלוהים נפגש עם משה פנים הפנים, הוא גם נפגש עם רעל פנים הפנים, ונתנו לו את המסר הזה. נתנו לו את המסרים, את המסר הזה, כדי להפיס את זה בכל הארץ. ולא רק זה, לבנות את הבית השלישי, כי זה מאוד חשוב, במיוחד על יד ירושלים. כמו שבנו את הבית הראשון והבית השני, עכשיו צריך לבנות את הבית השלישי. כי אנחנו מחכים את הבן אדם הזה שיבנה את הבית השלישי, והוא המשיח. הוא השליח האחרון של האלוהים. ונתנו לו את השם של רעל, שזה השורש של ישראל. ובלי שורש אין עת שאפשר לחיות. ומאוד חשוב לקבל את המשיח של האלוהים ולבנות את הבית השלישי. כי אנחנו, היה לנו כל מיני צרות. היינו בגלות. היה לנו את השואה. ומכל זה, אנחנו עדיין חי. אנחנו קיבלנו את מדינת ישראל. חזרנו במדינת ישראל. למה? למה? למה עברנו את כל זה ואנחנו עדיין חי? למה? כדי לקבל את המשיח ולבנות את הבית השלישי. אם אנחנו לא עושים את זה, אין שום צורך. ובשום ספק, ישראל לא יחיה. כי אם אנחנו לא מקבלים את המשיח ובונים את הבית השלישי, מי אנחנו? העם המוקשר? בכלל לא. אלה שהיהודים אמיתים זה אלה שמכירים באלוהים ולא רק מתפללים להם בלי לדעת מיהם. אז תחשבו על כל זה. אם יש לכם שאלות, אנחנו כאן בבקשה לקבל את כל השאלות שלכם. תחשבו רק בזה ותשאלו את עצמכם, כי יש רק שאלה אחת.
הבן אדם הזה הביא את המסר הזה, ראה, אז תחשבו רק על זה. מה אם זה האמת? האמת בטוח, כי כתוב כאן. יש לכם את האפשרות לקבל את המשיח או לא לקבל אותו. אבל אל תגידו אחר כך, לא ידענו, אף אחד לא אמר לנו. אני יותר מ-33 או 34 שנים שמפיץ את המסר הזה, שנתתי הרצאות בהרבה מדינות בעולם, ובמיוחד בארץ ישראל, איפה שגרתי 18 שנים. אז תחשבו ותחשבו טוב, כי אנחנו העם המוכשר, אנחנו אור לגויים. ועכשיו, בבקשה, תשמעו, תקראו בספר שלנו, בתנ"ך, כי הכל כתוב. אז שוב פעם, שאלו את עצמכם, מה אם זה האמת? מה כל אחד מאחד מתכם? עכשיו, יש לכם את האחריות להפיס את המסר הזה, לבדוק את המסר הזה, ללכת לרבנים שלכם ולשאול אותם, מה זה אומר, הבאים מארץ מרחק מקצה השמיים, יהוה וכלי זעמו, הוא אל אחד ורוחני. אז מה זאת אומרת? אז תחשבו, תשאלו, וכדי להיות יהודי צריך להכיר באלוהים, לא רק להתפלל. כי יותר יהודי מאלה שנולדו מאישה יהודייה, זאת אלה שמכירים באלוהים כמו אנשים שברו אותנו, הבורים. ולא אל אחד ורוחני. שלום. I have a message for the people of Israel in this very crucial and important moment of the history of the people of Israel. I am on this planet to save Israel and to save the Jewish people. I am the Messiah and I bring a message from the Elohim. They asked me to build an embassy, which is the third temple close to Jerusalem. Israel is still protected by the Elohim. But if the government refuses the authorization to build the third temple, the embassy of the Elohim, Israel will lose this protection from the Elohim. And it means that it will be destroyed. So, if you want to know exactly what is the message of the Elohim, who are the Elohim? Those who came from the sky long time ago to create life on earth. Read this message. It is in Hebrew and it explains exactly what is my mission. I would like to come to Israel, but I am not allowed to go to Israel by the Elohim as long as the authorization to build the third temple, the embassy to welcome them, is not given by the government, which refused 7 times. Now we are asking every country on this planet the authorization to build the embassy. And if the embassy is built somewhere else, then a last opportunity, a last chance will be given to Israeli government to accept the building of this embassy. If they refuse again, the protection of the Elohim will be lost. The very reason why the Israeli state does exist is because millions of Jewish people want to welcome
Elohim. That's the goal, the reason of existence of Israel. And they want to come back now. If you refuse it, Israel has no reason to exist. The Messiah, long awaited, is here. It's me. And it's me who will build this embassy and to give the joy to millions of Jews in the world to welcome our creators from space, the Elohim. It's your choice to accept it, to refuse it. נפלא, נפלא, ערב טוב, איזה מסר מדהים. ברוכים הבאים להרצאת הווידאו החיה שאורגנה על ידי לאון מלול, אותו יש לי הזכות לקבל היום. שלום לאון. לאון, המיקרופון שלך. יו מייק, לאון. תודה, דדי. שלום, שלום. ואני מבקש שתסלחו לי, כי העברית שלי לא כל כך טוב כמו ששמעתם או כמו שהבנתם. אז מה שמאוד חשוב זה לא אני, זה המסר שאלוהים נתנו לרעל, ואנחנו מעבירים לכם. יופי, לאון, תודה רבה, דיברת יפה מאוד. לאון יקירי, אתה הרב הראשי של התנועה הראלית הבינלאומית ודוברו של המשיח ראל במשך שנים רבות, כפי שראינו. וכחלק מהמשימה שהופקדה עליך על ידי ראל, החלטת השנה לארגן את הוועידת וידאו הזו שמיועדת יותר לדוברי העברית. היו לנו גם שתי הרצאות קודמות בצרפתית ועוד אחת באנגלית. ואני באמת רוצה להודות לך, לאון, על המצגת הנהדרת הזאת, שזה אתה הצגת לנו, ואני חושב שהיא בוודאי הפתיעה כמה מהצופים שלנו כאן, שנוכחים איתנו בזום, או בשידור החי ביוטיוב, ברגע זה ממש. אבל לפני שמתחילים, יהיה זמן לשאלות ותשובות של האורחים שלנו. לפני שנתחיל, האם יש נקודה, לאון, שתרצה להוסיף, שנראית לך כל כך חשובה, כדי להדגיש שבאמת אי אפשר להתעלם ממנה, לאון יקר שלי? תשמע, דדי, תשמעו. קודם כל, מה שלמדו אותנו, מה שאבות אבותינו הבינו, ומה שאנחנו מביאים היום, זה משהו אחר לגמרי, כי יש לנו את הטכנולוגיה להבין. אז מה קרה שאני ראיתי את הספר וקראתי את הספר הזה? אז מישהו שבא ממשפחת דתי, אי אפשר לקבל את זה רק ככה. אז לקחתי את התנ"ך, לקחתי את התרגום, והתחלתי להבין ולתרגם לאט לאט, עד שהבנתי ויצאתי את כל הסיטטות שיש בתנ"ך, כי הן בספר הזה, וזה היה כמו פה בחיים שלי, השתנה את החיים שלי. כי כל הזמן אמרו לנו, צריך לעשות את זה וצריך לעשות את זה, כי ככה למדו אותנו. שאלתי שאלות, לא היו לי כל כך תשובות, ואני כל הזמן, משהייתי קטן, אז כל הזמן אמרתי, למה אדוני הוא האלוהים? למה בספר תהילים, בפרק לכו נרננה, כתוב לכו נרננה לאדוני, נריע לסור ישענו, נקדמה פניו בתודה, מזמירות נריע לו. כי אל גדול יהווה, הוא מלך גדול על כל האלוהים. אז אני שאלתי, כמה אלוהים יש? אמרו לי, לא, רק אחד. אז אי אפשר. למה, מה כתוב כאן? הוא מלך גדול על כל האלוהים, כמה אלוהים יש? לא, לא, יש רק אחד. זה אלים, זה משהו אחר. זה שויות, סליחה. כמו שאנחנו אומרים בספר יום כיפור, ביום כיפור, שאנחנו מתפללים, אומרים, תקבנו בספר חיים למעלה, אלוהים חיים. שוב פעם,
כמה אלוהים יש? אם היה אחד, אלוהה חי. חיים רבים, חיים רבים. אז כל זה הביא, נתנו לי, היו לי כל כך הרבה שאלות ולא היו לי תשובות עד שקראתי את הספר הזה, עד שקראתי את הספר, למסר שהאלוהים נתנו לישראל ב-1973. יש שאלות, בבקשה. אוקיי, ליאון, באמת כל מה ששמענו עכשיו וגם קודם במצגת שלך הוא בוודאי מפתיע ואולי מהווה שוק, הייתי קורא לזה שוק, עבור חלק מהאורחים שלנו. יש לנו כאן עשרות אורחים, יש לנו גם חברים מהתנועה, אבל גם עשרות אורחים, והמסר הזה הוא לדעתי כל כך מהפכני, עד שהוא אפילו עוצר את הדוגמות והאמונות הקדומות המבוססות. ואני מתאר לעצמי שהאורחים שלנו בוערים בחוסר סבלנות, לשאול אותך הרבה מאוד שאלות, אולי אפילו קצת חוצפניות. אז אוקיי, אז הולך לעבוד בצורה כזאת. אז קודם כל, מיד נתחיל את החלק של השאלות והתשובות. אני פונה לאורחים שלנו, ואני מציע לכל מי שרוצה לדבר, פשוט שירים את היד, או פיזית ירים את היד, או יש בתחתית המסך כאן באפליקציה של זום, יש כפתור שנקרא raise hand, ואנחנו נראה טוב, כבר הבינו, אני רואה מה צריך לעשות, ואנחנו נפתח את המיקרופון, אבל אני רק רוצה להגיד שאנחנו נפתח את המיקרופון לאדם שמציג את הפנים שלו על ידי הפעלת המצלמה, לא צריך עכשיו להפעיל, אבל ברגע שמישהו עולה לשידור שקיבל רשות לשאול שאלה, אז אנחנו נתייחס לכל אחד ואחד. ואני, לפני שנתחיל את הדיון, ליאון היקר, אני רוצה לזכות ובאמת לשאול אותך את השאלה הראשונה, אם לא אכפת לך. ליאון, אתה מכיר את ראל כבר הרבה מאוד שנים, 34 שנים עברו עליך מאז המפגש הראשון שלך עם הנביא המודרני, המשיח בעצם, והאם אתה יכול לספר לי היום ב-2022 איך אתה מרגיש בלב שלך, בהוויה שלך, לגבי המשימה שהוא הפקיד בידיכם, שהזמנים מתקרבים ליום שבו האלוהים יחזרו לכדור הארץ? איך אתה מרגיש עם זה, לאו? אני מרגיש, אני כמו שאמרתי, זה השתנה את החיים שלי ביום שקראתי את הספר והרגשתי יותר יהודי ממה שהרגשתי את כל החיים שלי. כמו שהרבה אנשים יודעים, אנחנו במרוקו, למדתי עברית, קראתי בעברית, היינו בבית הכנסת כל יום שבת, חגים, הכל. וידעתי הכל גם מראש, אבל לא הבנתי את כל. לא הבנתי את הכל כי היו לי שאלות, וגם רבנים וגם המשפחה, והיו לי שאלות שלא היה להם תשובות, אז אמרו לי, ככה למדו אותנו. ומה שאנחנו, כשאנחנו קיבלנו את התנ"ך, אמרנו נעשה ונשמע. זה לגמרי. כן. כן. ידעו שתצטרכו לחשוב. לא נעשה ונשמע, כי יש לנו אפשרות לחשוב. יש לנו אפשרות, יש לנו את הטכנולוגיה. אנחנו רואים דברים. ועכשיו יש לנו את האפשרות להבין, לא רק להאמין, להאמין במה? אנחנו מתפללים לאלוהים בלי לדעת מי הם. זה השתנה את החיים שלי. שפגשתי עם ישראל, קודם כל, לפני שקראתי את הספר, שקראתי את הספר הזה, גם לפני, ראיתי את וידאו על המסר הזה, ולא רציתי לקרוא את הספר שלו. למה? כי כמו אנחנו יהודים, אז יש לנו שורשים. והספר הזה, היו קוראים לו הספר שעומד את האמת. אז להגיד ליהודי שמשהו אחר זה האמת, זה משהו שלא הכנס לי בראש, ולא רציתי לקרוא את הספר הזה. אחר כך,
שקראתי אותו, הבנתי. הבנתי, ולא רק הבנתי, קיבלתי את כל התשובות לשאלות שהיו לי, מי שהייתי. תודה, ליאון. אנחנו פותחים עכשיו את החלק של השאלות והתשובות. מי רוצה לשאול שאלה? כן, עבדו, בבקשה. רק תעשה המיוט. אוקיי, עבדו, אתה עכשיו. ערב טוב. שלום, עבדו. שלום, שלום. מאוד מעניין אותי מאז ותמיד מה שמעבר לתופעת העדר הרגילה שאנחנו גודלים לפיה. ותמיד היה לי את השאלה הזאת, אנחנו לא לבד. אנחנו לא לבד. חוכמה גדולה עשתה את כל האיזון וההרמוניה בטבע, שאנחנו בני אדם הולכים והורסים את זה, ועכשיו מחפשים פלנטה אחרת לזבל אותה, שזה המאדים, כן? לעבור לשם. האלוהים נתן לנו הכל מתוך אהבה, ואנחנו הורסים הכל מתוך שנאה. ועל זה חרב בית המקדש, ויקום רק על אהבת אמת. אני נולדתי למשפחה נוצרית, לא שאלו אותי. ולכן התנ"ך לא רחוק ממני, ולכן אני מבין הרבה במה מדובר. בכל זאת יש שאלות, אולי שאלות הן, בוא נגיד, לא אתיות מבחינה, אבל חייבים לשאול אותן. אחד, למה אלוהים עוזב את כל הגלקסיות ורק מתעניין בכדור עלוב מזוהם שנקרא כדור הארץ? כאילו אין עוד כדורים כאלה ביקום ויותר יפים. ולמה מתעקש לתעניין ולטפח עם אחד קשה עורף אשר הרג נביאים לא פעם ולא פעמיים, הוא סורר לאורך ההיסטוריה, ודווקא מתעקש לטפל ולהקדיש לעם הזה, כי שעמים אחרים ודתות אחרות היו על כדור הארץ, היו נאמנים לכוח העליון הזה שנקרא אלוהים, נקרא זרדושטרה, נקרא בודה, לא יודע מה. למה זונח האלוהים את העמים האלה הנאמנים לאלוהים, ונתפל לעם אחד שלא מתנהג בצורה יפה, והפך. דבר שלישי, השואה והנאצים וכולי, שהרגו מיליונים, גם יהודים ולא יהודים, מופעים פתאום על המדליון של אריאל, על החזה שלו, בתוך המגן דוד. למה זה מופיע צלב קרס בתוך המדליון שלך, דוד, אריאל? אלו השאלות שלי. תודה. תודה, עבדולר. קודם כל, על הסמל הזה, זה קודם כל הסמל הכי עתיד בעולם. זה הסמל של אין סוף הגדול ואין סוף הקטן. עם הסלב קרץ, זה הסמל של אהבה. לפני הנאצים, הסלב קרץ הוא בכל מקומות בעולם. במיוחד באסיה, בהודו, וגם יש לקובי שהוא הרב הראשי במדינת ישראל והיד הראשי שלי, קובי דרורי, יש לו כמה תמונות איפה שהסלב קרס נמצא במדינת ישראל. אוקיי, שלום לכולם. אני כבר מראה לכם כמה שקופיות של בתי כנסת עתיקים בארץ ישראל. סמל הסווסטיקה היה כל כך חשוב ליהודים, כל כך מוערך, כל כך קדוש, עד שהם שמו אותו על רצפה של בית הכנסת, שזה היה המקום הכי קדוש להם.
אז אתם יכולים לראות בכפר נחום עד היום, אתם יכולים לראות צלב כרס לרצפה, אתם יכולים לראות בקיבוץ ברעם, אותו דבר, צלב כרס בבית הכנסת. אתם יכולים לראות בקיבוץ מעוז חיים, גם כן צלב כרס. ובעין גדי, עין גדי כבר משרד הדתות הציר את זה לפני כמה שנים ושמו שם ציפור, אבל עדיין הסווסטיקה הזאת, עדיין הסיפס הזה נמצא במוזיאון ישראל. ואולי אתה לא תאמין, עבדו, אבל הסמל הזה נמצא גם, לא השקופית הזאת, זה בבית כנסת ברמת הגולן, אבל השקופית הזאת. צלב הכרס נמצא לפני כמה שנים על אבן של בית המקדש השני. אז איך אתה יכול להגיד שאנחנו מתעלמים ממה שעשו הנאצים עם הצלב הזה, עם הסמל הזה? הסמל הזה היה סמל יהודי, הנאצים חטפו אותו, ובמשך 15 שנה עשו מעשים מגונים. אבל לא בגלל זה אנחנו מוותר על המורשת שלנו, שלא ידועה לנו בכלל. זה הסיפור של הצלב הכרס. במקור, הסמל הראלי, הוא מביע תפיסה מדעית של אין סוף בזמן ואין סוף בחלל. הסוואסטיקה מציינת מחזוריות ואין סוף בזמן. והמגן דוד, שני המשולשים, מציינים אין סוף בחלל. תודה קובי. קובי, אתה יכול להשתיק את המיקרופון שלך רק? תודה רבה. עבדו, אנחנו עוד נחזור אליך, אני רואה שהרמת יד שוב, אבל עכשיו אני עובר לסטס, אני מניח שזה לא השם שלך. רק רגע, סטס. כן, שומעים אותך. מה קורה עם המסך כאן? אוקיי, בסדר. שלום סטס. רק לא שומעים אותך. על כל השאלות של עבדו, אבל... לא שומעים אותך, אולי תנסי המיקרופון אולי לא מחובר כמו שצריך, או שתבחרי את האופציה של... אז עד שאת תתארגני על המיקרופון שלך, נחזור לעבדו, בבקשה, עבדו. רק unmute please, עבדו. כן, שומעים אותך. תודה לתשובה קובי. זה מופיע צלב קרס גם כן באינדואיזם, אבל הלהבים הפוכים בכיוון הפוך, האם זה יש הבדל אם זה לימין או שמאל? הדבר השני, לא השלפתם לי על השאלות למה אלוהים עזב את כל היקום, כל הגלקסיות, ותעניין בכדור ארץ ובעם קשה עורף וכדור ארץ באנישות מלכלכת והורסת. למה? האלוהים עם הצבאות שלו היה מוחק את הכדור הזה, נוח עוד פעם, או לא צריך נוח בכלל. אז בשביל מה לבזבז את הזמן שלו? מפעל שמייצר משהו פגום, מוצר פגום, אז זורק אותו למחזור, תוחן אותו. אז למה חוזר עוד פעם לעבוד עם כלי שהוא כל הזמן חוטא וטועה? האם מזוכיזם שנמצאת באלוהים? כן, תודה רבה. כן, אני יודע, אהבה יש לאלוהים. שאלה מצוינת, עבדו, שאלה מצוינת, אנחנו ניתן עכשיו לקובי לענות. בבקשה, קובי. אתה רוצה לענות או אתה רוצה להשאיר לי לענות? תענה, קובי. אז קודם כל, לגבי הסוואסטיקה, אתה צודק, זה סמל העתיק ביותר בעולם, וניתן למצוא אותו בכל מקום על כדור הארץ, עוד לפני התקופה שהתחילו קשרים בין המדינות, בין הארצות, בין השבטים. אז זה הסמל הכי עתיק, כי הוא הסמל של האלוהים. זה הסמל שראל ראה על גבי הצלחת המעופפת. עכשיו, לגבי האלוהים וגבי כדור הארץ, האלוהים באים מפלנטה שהיא בגלקסיה שלנו. הם הגיעו לכזו רמה בהנדסה גנטית, שהם החליטו לצאת לפלנטות אחרות, ושמה להמשיך את הניסויים הגנטיים. הם חיפשו בכל הגלקסיה ומצאו את הפלנטה שלנו. הם לא יצרו את היקום, הם לא יצרו את הגלקסיות, הם לא יצרו את כדור הארץ. הם הגיעו לפלנטה ללא חיים. ספר בראשית מתאר במדויק מה שהיה שם. רק ספר בראשית
נכתב דרך עיניים של אנשים פרימיטיביים שלא הבינו מה סיפרו להם. האלוהים הגיעו לכאן, מצאו פלנטה מכוסה מים, אולי אני קצת מרחיב, אבל זה אתה צריך לקרוא בספר, שם זה מורחב, ויצרו באמצעות הנדסה גנטית את כל החיים על כדור הארץ. היהודים זה אולי משהו שלא היה אמור לקרות בכלל, זה קרה איכשהו. בשלב מסוים, הם החליטו ליצור אדם, למרות שאסור היה להם ליצור אדם אינטליגנטי, הם החליטו ליצור אדם. והצוות שהיה באזור של ישראל יצר את הדגם האנושי האינטליגנטי ביותר, והוא זה שנבחר בתחרות, זה עדיין לא היהודים. הצוות שהיה בישראל אמרה את פיהם של, את פיה של הממשלה שלהם, והחליט לספר לנבראים את האמת על מוצאם. זה היה צוות הנחש. ואז הם נענשו בקרקוע לכדור הארץ, בעוד כל הצוותים עוזבים. ואז כתוב בבראשית פרק ו' פסוק ב', ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הן, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. כלומר, אז האנשים הכי מוכשרים באותה תקופה, זה מה שכתוב בהמשך הפרק, וגם אחרי כן יבואו בני האלוהים לבנות האדם, ומהם נולדו הגיבורים ואנשי השם. לאון ציין את המשפט הזה. כלומר, האנשים הכי מוכשרים באותה תקופה נולדו מהזיווג בין בני האלוהים לבין בנות האדם. אנחנו צאצאים של אותו זיווג. לכן האלוהים הרגישו קצת יותר סנטימנטים אלינו, ונתנו לנו את המסר הנפלא הזה, כדי שנעביר אותו לכל העולם. אנחנו בגדנו במשימה הזאת, והפכנו ליותר סגורים ויותר שחורים, ושמרנו את המסר הזה לעצמנו. ואז נשלחו שליחים נוספים. זו הסיבה שהאלוהים מתייחסים ליהודים טיפה, התייחסו בעבר טיפה יותר בסנטימנטים, וזו הסיבה שהאלוהים מתייחסים לפלנטה הזאת כגן העדן שלהם. הם יצרו כל פרח, כל עלה, כל פרפר, כל ציפור. זה יקר לליבם. לכן הם מתייחסים לפלנטה הזאת. תודה רבה. קובי, תודה רבה. תשובה לעניין. יש לנו את סטאס, אני לא מאמין שהצלחתי. כן, עכשיו. קודם כל, ערב טוב, תודה רבה שנתתם לי להשתתף בהרצאה המאוד מרתקת הזאת. אני התחלתי לקרוא את הספר תכנון תבוני, ויש לי שאלה שהייתי רוצה להניח פה מול גדולי המוחות של התנועה בישראל, לכבוד לי. בהתחלה כתוב בעמוד 13 ו-14 על עם ישראל ועל היהודים, אז כתוב שזה העם הנבון ביותר שהגיע לרמה כזאת שהחליט במהרה לצאת לכיבוש החלל בעזרת הבוראים הגולים, זאת אומרת בתקופת מגדל בבל מדברים על זה שעם ישראל היה העם הנבון ביותר, ואז גם טיפה יותר בהמשך מדברים על זה ושוב עם ישראל, וזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב, אבל זה הרבה לפני שיש בכלל את אברהם, יצחק או יעקב. זאת אומרת, השאלה שלי, איפה התחיל עם ישראל והעם היהודי לפי התנועה ההראלית? אני... לאון, בבקשה. כן, קודם כל, להיות יהודי זה היה... זה לא היה דעת אז. כי כמו שאתם יודעים, בבית הראשון, בבית המקדש הראשון ובית המקדש השני, לא היו שם אנשים כדי להתפלל. הם ביום כיפור הם היו עושים כפרות, הם היו עושים על האש. אז לא, זה לא היה דעת. אחר כך, שלא היה לנו את הבית הראשון והשני, התחילו להתפלל ובנו בתי כנסת וכל זה, ואחר כך התחיל את הדעת, אבל לפני זה לא היה דעת. לא יודע אם הבנתי טוב, אם לא, קובי, בבקשה. מיקרופון שלך סגור. אז רק שנייה, קובי, תודה רבה, סטאס. הבאה בתור תהיה ליב, ועכשיו קובי, בבקשה. תפתח לי את המיקרופון. אתה פתוח. אוקיי, תראי, מה שמך? סטאס? לא. טוב, המושג יהודי זה מושג מאוד מאוד מאוחר שהוא בא אחרי שבט יהודה.
מה שמדובר בו במגדל בבל, מדובר על אותם צאצאים שנולדו בזיווג בין בני אלוהים לבנות האדם. הם אלה שאחר כך הוכרו כעברים, והם אלה שירדו למצרים ועלו לארץ ישראל. את מבינה? והם, גם אז, הם היו האנשים הכי מוכשרים. והם ניסו באמת לבנות טיל חללית, הם רצו להגיע לפלנטה של האלוהים, כדי להראות להם שהם טכנולוגים כמותם, ואותם אלה שקורקעו לכדור הארץ, צוות הנחש, גם כן רצה להראות שבסך הכל בני האדם אוהבים אותם ומוכירים אותם, אבל זה לא מצא חן בעיני אותם תושבי פלנטה, אותה ממשלה, הם מאוד חששו מזה. ברור שאם זה היה סתם מגדל, סתם בניין, אז לאל על טבעי כל יכול אין מה לחשוש. הם פשוט ניסו לבנות חללית כדי להגיע לפלנטה של אלוהים. ואז מה שעשו אלוהים, לקחו את המוכשרים יותר באזור בבל, את היהודים, היהודים במרכאות, את העברים, ופיזרו אותם בין כל השבטים על כדור הארץ. כלומר, הם הגיעו למקומות ששם אף אחד לא הבין את שפתם. זה היה בבבל. אוקיי. תודה קובי, ואנחנו נעבור עכשיו לליב, ליב שמשמח. תפתחי את המיקרופון. לא שומעים אותך. שומעים? כן. היי, היי מאוד. אני נמצאת בפורטוגל, שמחה מאוד שמצאנו את ההרצאה הזו, אני ובעלי פה מקשיבים לה. ויש לנו כמה שאלות. קודם כל, אנחנו יודעים כבר מזמן שאלוהים זה ברבים. מה? אני אומר, בשעה טובה, יופי, שעוד אנשים יודעים את זה, מתחילים לדעת את זה. אנחנו הבנו את זה כבר מזמן, כי אנחנו חוקרים את זה כבר כמה שנים, ולומדים קבלה, והבנו שיש פה משהו קצת מעבר. ויש לנו באמת כל מיני שאלות לא סגורות. על ראל, אני פעם ראשונה שמעתי היום. ואנחנו נחקור, ורציתי לשאול, מה העניין עם הברית מילה? האם זה באמת משהו שהם ביקשו מאיתנו לעשות? וזה משהו שמאוד מאוד מעניין אותי לדעת. אני חושב שלא היה להם היגיינה, ולא היה להם טכנולוגיה, ולא היה להם מים, ועשו את הברית מילה כדי שלא יהיה להם מחלות. זה מה שאני חושב, אבל אולי יש קובי, יש לו משהו אחר, כי הוא... קובי, קובי. לא, לא, כנראה היה נכון, אבל אני רוצה להוסיף. ברית המילה שהייתה פעם, הייתה משהו מאוד מאוד סמלי, משהו מאוד קטן, ולא מה שנעשה היום. אבל בתקופה שיוון שלטה בישראל, כל הצעירים היהודים רצו להידמות ליוונים שעסקו במשחקי ספורט בעירום, והם התביישו שהם נימולים. אז הם לקחו את האורלה ומשכו אותה קדימה, כי הייתה אורלה, משכו אותה קדימה שלא ידעו שהם נימולים. הרבנים ראו את זה ואמרו, ככה? אנחנו נראה לכם מה זה. ואמרו, עכשיו לא נעשה לכם רק מילה, אלא גם פריאה. כלומר, ממש קוראים את האורלה עם כל חמשת הנקודות הכי אירוגניות באיבר המין. וזה אסון. זה אסור שיהיה. קובי, תודה על התשובה. ליאון, יש כאן כמה שאלות ששואלים אותי בצ'אט. אני רוצה חבל שלא שאלו אותנו שהיינו ב-18. לפני לעשות לנו את הברית מילה, אני לא חושב שהיו הרבה שיעשו. לא בצורה הזאת, לא ככה. כן, דדי, סליחה. אז זהו, לא, אני באמת שואל, אם העם היהודי יכיר בראל כמשיח, הרי אנחנו יודעים היום שיש התנגדות עצומה לכל המסר הראלי, ובכלל לדברים חדשים, אנשים לא אוהבים, דברים חדשים, אנשים נבעלים מדברים חדשים, אבל באמת, אם העם היהודי יכיר בראל כמשיח, מה הצעד הבא יהיה? מה הולך לקרות? מדוע יהווה כל כך להוט לשלוח את הנביא האחרון, ובאמת,
איך זה ישפיע על האנושות ועל ישראל כאשר האלוהים יחזרו? ליאון. מה שיותר חשוב זה המסר שהאלוהים נתנו לרעל. לרעל כאן רק את השליח שהעביר את המסר. אז מה שמאוד חשוב זה להבין מה כתוב כאן. מה כתוב? תקראו את הספר הזה. אולי זה מתאים לכם, אולי לא, אבל כדי להבין כמו שצריך, צריך לקרוא את הספר הזה. זה השתנה את החיים שלי, והשתנה את החיים של מיליונים אנשים בעולם. כי הבנו קודם כל מאיפה אנחנו באים, ומי הם האלוהים. כמו יהודי, זה יותר, היה יותר, איך אני אסביר לכם? היה משהו בכל תאים בגוף שלי, אני מרגיש יותר יהודי עכשיו, מאיך שהרגשתי שהייתי מתפלל והייתי הולך לבית הכנסת וכל זה. למה? כי כדי לדעת שהאלוהים הם אנשים שהגיעו מכוכב אחר, ואנחנו צאצאים ישירים שלהם, זה משהו יותר חזק כדי להבין לאל אחד ורוחני. אבל זה החלטה שלי, זה מה שאני, איך אני הרגשתי, איך אני מרגיש עכשיו. ובגלל זה, מההתחלה שקראתי את הספר הזה, התחלתי לעזור את רעל להפיס את המסר הזה. כמו שיש לנו הרבה ישראלים והרבה ישראלים בעולם, יותר מ-85 אלף אנשים בכל העולם, בכל מדינות. כן, תודה רבה ליאון. אני רק רוצה להזכיר לכל מי שהצטרף עכשיו לשידור, אז אנחנו בשידור חי שארגן ליאון מלול, הוא הרב הראשי של התנועה הראלית הבינלאומית ודוברו של ראל בעצם. בקשר למה שליב אמרה, ליב מפורטוגל, אני רוצה עוד שאלה קטנה לשאול את קובי. קובי, אגב, לאלה שתמהים איך קובי באנמיות ושומעים אותו, אז אני וקובי נמצאים בעצם באותו אולפן, רק במחשבים נפרדים. אז קובי, מה באמת אומרים אלה שיודעים קבלה, אלה יודעי הסוד? מה אלה אומרים על המסר הראלי? ליב, אני עונה על השאלה הזאת, רק בגלל שאת הזכרת את זה שאת לומדת קבלה. אנשים שמגיעים לרמה מאוד גבוהה בקבלה, בזוהר, יודעים את האמת. יום אחד הגיע למפגש שלנו בחור דתי, אני לא ידעתי מי זה, ואז מישהי לוחש לי באוזן, אתה מכיר אותו, אתה מכיר אותו? אמרתי, לא, לא מכיר אותו. אני לא אגיד את שמו כאן, אבל אמרתי, הוא כותב ספרי קבלה. אמרתי, וולקאם, אנחנו לא מתנגדים לאף אחד שיגיע להרצאה. ואז הוא מגיע עוד פעם, ויום אחד הוא מגיע לאירוע שבו מתקבלים אנשים חדשים לתנועה. זה איזשהו אירוע חגיגי שנקרא טרנסמישן. ואז לא התאפקתי וניגשתי אליו ושאלתי אותו, תגיד לי, מה לך ולנו? אתה אדם עם כיפה, אתה אדם דתי. והוא ענה לי שלוש מילים בלבד. כי זאת האמת. והצטרף לתנועה. ויותר מזה, יש לי הרצאה מוקלטת. אתם רואים את זה? לא, לא רואים. לא רואים? הרצאה מוקלטת של הרב ברג, נותן אותה הרב שאול יודקביץ'. הרב שאול יודקביץ', הרב ברג היה מנהל המרכז לחקר הקבלה בתל אביב, והוא נתן הרצאה שבה הוא אמר בבירור, האלוהים הם ציוויליזציה מפלנטה אחרת. הרב ברג, הרב שאול יודקביץ', שנותן את ההרצאה הזאת שלו בעצמו, אחרי מותו של הרב ברג, חשש להגיד האלוהים הם חוצנים, ורק אמר משה רבינו ואליהו נביא הם שליחים של חוצנים. והוא חשש להגיד
אוקיי, שליחים חוצניים, זה ברור מי שלח אותם, האלוהים. אז האמת מצויה בקבלה, אולי לא ברמה הזאת שאת לומדת אותה עכשיו, אבל ברמות הגבוהות, האמת מצויה בכתבים היהודיים העתיקים. תודה רבה קובי, יש לנו עוד כמה דקות לשאלות שלכם, מי שרוצה לשאול שאלה, את ליאון או את קובי, בבקשה מוזמן, אני מנסה לעבור, פשוט להרים יד, להרים יד או ללחוץ על ה-raise hand. אוקיי, עוד כמה דקות, משהו להוסיף לקובי? לא, אני רק רוצה להגיד תודה רבה והערכה רבה ללאון על האומץ שלו לתת הרצאה בשפה שהיא לא שפת האם שלו ולצלוח את זה בצורה כל כך טובה, אז אני מקווה שאתם לא תתפסו לשגיאה קטנה פה בעברית ועוד שגיאה פה בקריאה, אלא תתייחסו ללב ליבו של העניין, ליבו של העניין, ליבו של המסר של לאון העביר. אז תודה לאון שלו. תודה. תודה רבה, וליאון, אם אתה רוצה עוד להוסיף משהו, אז אתה מוזמן. כן, תשמעו, אני לא כאן כדי לשנות לכם את הדת, לא כאן כדי לבלבל אתכם את המוח, לשחרר את אף אחד. אני כאן רק להעביר את המסר הזה, וכל אחד יעשה כמו שבא לו, כמו שההבנה שלו. יש אנשים שהמוח שלהם פתוח לקבל אותו, להבין, כי אנחנו עכשיו, כמו שאמרתי כמה פעמים כבר, הגיע הזמן להפסיק להאמין ולהתחיל להבין. ואנחנו כאן היום, יש לנו את כל הטכנולוגיה, ואנחנו את השגרירות או הבית השלישי, אנחנו נבנה אותו, והאלוהים יחזרו בבית הזה. אבל אנחנו כמו עם יהודי, ישירים צאצאים מבני האלוהים ובנות אדם, לא מקבלים אותם, ועוד מדינה אחרת מקבלת אותם. איך אנחנו ירגישו? תחשבו על זה. הם אבינו, הם בורו את כל האנושות, כל הזמן הם עזרו את מדינת ישראל, עשו מלחמות בשבילהם, יצאו אותנו ממצרים, במלחמה ב-67, בשבע ימים. מה קרה שם? אנחנו חושבים שהישראלים היו שם, והם עשו את הכל, ו... הם יכנסו עד הסיני וכל זה. לא, תקראו מה קרה שם. כי שהמצרים היו בורחים מהישראלים, שאלו אותם למה ברחתם ולמה אתם אולי 20,000 איש ואנחנו רק 200. אז אמרו להם, לא, מה פתאום? אתם הייתם מיליונים, ואנחנו פחדנו וברחנו. ובעיתונים, בזמן הזה של מלחמת ששת הימים, היו כותבים שהמסחיים אמרו, היו ז'נון, שאומרים בערבית, זאת אומרת, אנשים כמו... מתחת לאדמה או משהו כזה, שהיו יורדים ועולים על מדרגות. והם היו אנשים שאנחנו, אין לנו אפשרות לעשות שום דבר. אנחנו רק נתנו את הכל וברחנו. זהו. זה מה שכתוב. אוקיי, תודה. תודה, ליאון. לטכנולוגיה הזאת, יש להם 25,000 שנים. אין לנו מושג מה יש להם אפשרות לעשות. יש להם אפשרות להעביר את המערכת שמת ממקום למקום.
להיות כאן בתוך שנייה. איך אנחנו נבין את זה? אין לנו שום מושג. אבל מה שאנחנו יודעים, שהם הבורים היום. מה שאנחנו יודעים עכשיו, שהם רוצים לחזור. ובכל מקומות כתוב שחוצנים מתעניינים לחזור הארץ, והרבה ראשי ממשלות יודעים את זה. וכמה רבנים יודעים את זה. אבל יש להם את הפוזיציה שלהם. יש להם את החושבים, את כל הבלגן שיהיה היום. אם אומרים מחר, אין אל אחד ברוחני שברא את כל היקום, הם היו האלוהים שמוזכרים בתנך. זה יהיה בלגן ענק, כי אנחנו אולי, יש עדיין אנשים שלא מוכנים לקבל את זה. אמרה לי עד 45 דקות. לא מוכנים לקבל את זה, למה? רק תחשבו, הפנאטים של המוסלמים, או של יהודים, או של בודהיסטים, או של עוד בכל חיים שיש בארץ, איך אנשים יקבלו את זה? השתגעו, יעשו מה, מלחמה אחד לשני? מה? תגיד זה הרבי היום שאין אל חד ברוחני במדינה שלו, ותראה מה קורה. מי שאומר את זה, הוא מת. אז אנשים צריכים להיות מוכנים לקבל את זה. וזה מה שאנחנו מעבירים את המסר הזה, כדי שאנשים שיש להם את הראש פתוח, להבין ולהפסיק להאמין. ולעזור לנו להפיס את המסר הזה, כי זה מאוד חשוב. לשלום, להגיע לזמן, עידן האפוקליפסה, שזה הבנה. אכן כן, הבנה והתגלות. סלי, אתה שואל את הבאה, רק אם את יכולה to unmute. כן, סלי, שלום. תפתחי את המיקרופון. ערב טוב. ערב טוב, סלי. אני רוצה לשאול לגבי החוצונים, הם ברואים גם כן, כאילו מי נמצא בעצם בתחילת השרשרת, כי אני תוהה לגבי זה, מי ברא אותם? איפה זה מתחיל? שאלה טובה. שאלה טובה. בוא נגיד ככה, כשהייתי קטן, בבית של סבתא שלי, היה ארון עם שתי מראות, ואני שמתי באמצע שתי מראות, והסתכלתי את עצמי, ולא היה סוף בצד אחד, ולא היה סוף בצד שני. אז איך זה התחיל? ואיך זה יפסיק? כמו שאומרים בעברית, אין סוף. זאת אומרת, אם אין סוף, אין התחלה. אנחנו במערכת שמש, כדור הארץ במערכת שמש, המערכת שמש בתוך גלקסיה, הגלקסיה בתוך יוניברס. והיוניברס הוא אינסופי. ואם אנחנו לוקחים תא אחד בתוך המולקולה של תא אחד מאיתנו, יש גלקסיות, ויש מערכת שמש, ויש פלנטות, כדורי הארץ או משהו כזה, איפה שיש אנשים, איפה שיש חיים, זה האינסוף הקטן. ואנחנו גרים בתוך משהו שחי, שהוא לא אל, ואנחנו חיים בתוך משהו שחי, זאת אומרת שכל תא, כל מולקולה של תא של בן אדם הוא מערכת שמש, הוא גלקסיה, וכל אינסופי.
אולי יש לך אפשרות, קובי, להסביר יותר. כן, מה שלאון התכוון להגיד, שהמסר הראלי, כמו שמבוטא בסמל שלנו, הוא מדבר על אינסוף בחלל ואינסוף בזמן. כלומר, היקום היה תמיד, וראל אמר את זה לפני 47 שנה, עוד כשכל המדענים אמרו, לא, היה מפץ גדול, כלומר, היה התחלה, הייתה התחלה. והנה, פתאום בשנים האחרונות, יותר ויותר מדענים, פיזיקאים, אסטרופיזיקאים, מארוורד, מאוניברסיטאות אחרות, אומרות, כל העובדות מראות שלא היה מפץ גדול. היה משהו שהם לא יודעים להסביר את זה, אבל לא מפץ גדול. כלומר, היקום היה תמיד, ולכן גם החיים היו תמיד. ותמיד ציוויליזציה אחת הגיעה לידע הזה בהנדסה גנטית, והגיעה יום אחד לפלנטה אחרת, ויצרה חיים על פלנטה אחרת. ככה גם האלוהים נוצרו, על ידי אנשים אחרים שהגיעו מפלנטה אחרת ויצרו אותם. הם הגיעו לידע הזה ויצרו אותנו. אנחנו כבר הגענו לידע הזה, תקראי אלוונטר קרייג, מדען אמריקאי, שכבר יצר תא חי מחומרים כימיים. אז עוד כמה שנים, זה יכול להיות עוד 10, 15, 50 או 100 שנה, אנחנו נגיע לפלנטה אחרת, ואנחנו ניצור שם חיים על פלנטה אחרת. ואם לא נספר להם איך הם נוצרו, אז אנחנו נבוא מהשמיים, והם יקראו לנו אלוהים, כי אנחנו אלה שבאים מהשמיים. אז יש אין סוף, והאלוהים מספרים לנו, אנחנו העבר, אתם מהעתיד. זה כמו שרשרת. כן. כמו שרשרת. וואו, ממש מרתק. להתחיל בן אדם, מכדור הארץ לכדור הארץ, שהגיע הזמן, שאנחנו יבין איך לעשות את זה. אבל קודם כל, לפני לעשות את זה, אנחנו צריכים שלום בעולם. ואהבה. זה מה שמאוד מאוד מאוד חשוב. להיות קשור אחד לשני. לאהוב אחד את השני. בלי לחשוב מי, איך זאת, איך מין, איך... שום דבר. מי שלבן, מי ששחור, מי... זה לא משנה. כל בן אדם מגיע לו. מגיע לו לחיות כמו בן אדם. ואנחנו חייבים להעביר אהבה בכל העולם. ושלום. יש אהבה, יש שלום. חשוב לי להוסיף. יש לי עוד שאלה, אם אפשר? אפשר עוד שאלה? כן, כן, אפשר, אפשר. תודה. אתם ציינתם שעל מנת שהם יגיעו לכאן, צריך את בית המקדש השלישי. שיבנה. אני לא יודעת אם אני אומרת נכון, אבל ככה אני הבנתי למיטב הבנתי. מדוע הם צריכים את בית המקדש? הם לא יכולים להגיע ולחשוף את עצמם? זה כמו שגרירות, והם לא רוצים להגיע בשטח פתוח. צריך להיות כמו אקסטרה טריטוריאלית, כמו שאומרים. שאי אפשר לצבא או למשטרה או לממשלה להיכנס שם בלי אישור. בגלל זה הם ביקשו שגרירות, וזה הבית השלישי, כדי להגיע למקום איפה שאי אפשר להיכנס שם בלי הזמנה. זה כמו שאנחנו, אין לנו אפשרות להיכנס בשגרירות ברוסיה או בשגרירות אמריקאית, רק ככה. אי אפשר. השגרירות בארצות, של ארצות הברית בתל אביב או בירושלים עכשיו, אין לה, זה, השטח הזה זה של ארצות הברית, זה לא של ישראל יותר. הישראלים, גם הצבא הישראלי, אין להם אפשרות להיכנס שם. אז זה מה שהאלוהים רוצים. שיהיה להם אקסטריטוריאליטי. בזמן שאנחנו נקבל את השטח עם האקסטרה-טריטוריאליטי, זאת אומרת שהמדינה שתתני את זה, שתתני את האישור לבנות את השגרירות ולקבל את זה, הם כבר מקבלים שהאלוהים הם הבורים שלנו. אז צריך קצת זמן עדיין כדי שאנשים יבינו. כדי שאנשים יבינו את זה.
כי זה לא קל לקבל את זה. כן, כן, אז קודם כל זה ממש נושא מרתק. קובי, עוד כמה ככה דברי השלמה על העניין הזה. אני גם כמדריך בתנועה כל הזמן נתקל בדילמה הזאת, גם מהמשפחה, מהבנות שלי, מהאנשים שקרובים אליי. נו דדי, הם יודעים שאני האוטסיידר, הכבשה השחורה, אני הולך עם הסמל הזה של התנועה כל היום, מתי הם יבואו, אז מתי הם יבואו. אז מסתבר, ואני אתן לקובי באמת להשלים, מסתבר שישנם שני תנאים חשובים, קובי. כן, כן, אני רוצה רק להשלים, סלי, את מה ששאל. תראי, האלה הם כל כך אוהבים אותנו, כל כך מעריכים אותנו, שהם לא יגיעו לכאן ללא הזמנה. הם לא, כי כל נחיתה לא מורשת, תפעיל את כל כלי הנשק בכל המדינות, וייצור בלגן עולמי, וייצור נפילה של כל הבורסות בעולם, זה יהיה כאוס. לכן הם לא יבואו בלי הזמנה, הם יבכו אם לא נזמין אותם, הם כל כך רוצים לחזור ולפגוש בנו, לא כאלים על טבעיים, אלא כאנשים שיצרו אותנו. ולכן, תראי, גם מעבר לזה, אם הם ינחתו במדינה כלשהי, זה כאילו שהם ייתנו גושפנקה שבשתיקה לאותו משטר של אותה מדינה, והם לא מוכנים לקבל שום משטר, שום אלימות משום מדינה. לכן הם ינחתו אך ורק באותה שגרירות שאנחנו נבנה לכבודם. שגרירות שבמסורת היהודית נקראת בית המקדש השלישי, שבאופן מאוד מוזר המסורת היהודית אומרת שאותו בית מקדש שלישי ינחת מוכן מהשמיים, ולא בניין, וחללית. בוודאי, זה לא בניין. אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד, אף אחד לא הזכיר את זה, לא שאל לנו זה. התנועה הראלית היא תנועה ללא כוונות רווח. אף אחד בתנועה לא מקבל שכר על עבודתו, גם לא ליאון וגם לא ראל בעצמו. ראל לא מקבל כספים מהתנועה הראלית. יש איזה קרן נפרדת שמי שרוצה תורם וכו', אבל הוא לא מקבל כספים מהתנועה הראלית. זו תנועה ללא כוונות רווח. זו תנועה פציפיסטית שרוצה ליצור אנושות אחרת, אנושות של שלום, של אהבה, של אחווה, ללא גבולות, להשקיע במדע, ובאמצעות המדע לשחרר את בני האדם מעבודה קשה. אנשים לא יצטרכו לעבוד רק כדי לשרוד. אנשים יבחרו, יתנדבו לעבוד בעבודות כלשהן. רובוטים ומחשבים ורובוטים ביולוגיים יעשו את כל העבודה. אתם יכולים להסתכל בכל המטרות שלנו, זה פרדיזם. ומעבר לזה, מי שירצה להתעניין יותר ובטח יחפש בגוגל, בוויקיפדיה, אז כתובים שם הרבה מאוד שקרים. כתובים שראל הוא אנטישמי והוא נגד ישראל, ומביאים כדוגמה כל מיני פוסטים שהוא מעלה. אז אני רוצה להסביר את זה, שזה יהיה ברור. ראל מעביר כל מיני פוסטים מכל הסוגים. גם כאלה שהוא לא מסכים איתם בכלל, וגם כאלה שהוא יודע שהם לא נכונים. למה? כי הוא רוצה שנדע גם את הצד השני, הוא רוצה שנשתמש בהיגיון שלנו ונחליט מה נכון. הוא כותב את זה בכל מאמר שהוא מפיץ בראל סיינס, יש איזו מחלקה ששולחת קטעי מדע, הוא כותב, תשתמשו בהיגיון שלכם כדי להחליט מה נכון ומה לא נכון. זה להפך, לא רק שהוא לא נגד ישראל, אלא התנועה הראלית היא תנועה ציונית הייתי אומר, מפני שעיני כל הראלים נשואות לפה, לציון, כי כאן האלוהים רוצים לנחות בקרב צאצאיהם בני ישראל. תודה רבה, ויש לנו שאלה, שואלת נוספת, עירית גבע. כן. היי. הרמת את היד, שאלה. נכון, זה פתאום נעלם לי. אתם שומעים? שומעים, כן. סבבה. אז קודם כל רציתי להבין בקטע הזה של היהודים, יהודי והודי, שלהודי חסר רק את היוד בשביל להיות יהודי, וזה סך הכל הם בערך מאותה תקופה. הצלב קרס שלהם הוא הפוך. לא חשוב.
השאלה היא אם אותם בראו חוצנים אחרים. קובי, כמו שאמרתי, על כדור הארץ הקימו 7 מעבדות. אוקיי. וכל מעבדה יצרה חיות, ציפורים וכו', וכשהגיע הזמן ליצור דגם אנושי, כל מעבדה יצרה את תמונת הראי ממנו היא הגיעה. כלומר, בפלנטה שלהם יש 7 גזעים, הם יצרו כאן 7 גזעים. אוקיי. זה מה ששאלת, לא? כן. לגבי ההודים, הם לא נוצרו על ידי חוצנים אחרים, ההודים הם לא גזע, הם חלק מגזע. היום כבר אנחנו לא יכולים לדעת מהם הגזעים המקוריים, כי כבר הכל התערבב, אולי יש בתוך סוגי אדם, אולי יש רמזים, אבל אלה מכם שיתעניינו יותר ויגיעו למפגשים של התנועה הראלית, אני אסביר את זה שם באריכות. אוקיי, עכשיו עוד שאלה אחת יש לי. וזה, מה בנוגע לכל הדתות שכבר קיימות, כמו איסלאם ונצרות? איפה הם מתעדים בכל הסיפור הזה? כאילו, מה הולך לקרות לזה? שאלה מצוינת. בלגן גדול. ברור. קצת מעניין. קובי, בבקשה. אנחנו צריכים להיות מוכנים לקבל את זה, וזה... למה עדיין ראש הממשלות לא מאפיצים את זה? יש לי קובי משהו אחר להגיד על הנושא הזה. על השאלה, על השאלה. תדבר, סליחה, אני... על גבי דעתות אחרות, תראי. האלוהים בשלב מסוים עזבו את הפלנטה, כי הם ראו שצומחת כאן אנושות. אבל למרות זאת, הם החליטו לשלוח אלינו שליחים עם מסרים של אהבה ואיך לחיות. והם שלחו אלינו שליחים, אלה היו הנביאים הגדולים של כל הדתות. כל הנביאים הגדולים של כל הדתות היו שליחים שלהם. החל ממשה, ישוע, בודה, מוחמד, ג'וזף סמית המורמוני ועוד רבים אחרים. וכל אחד קיבל מסר שהתאים לזמן ולמקום שבו הוא חי, לרמת ההתפתחות של בני התקופה. הבעיה הגדולה הייתה, שהמסרים האלה סולפו לגמרי, והפכו אחר כך לדתות שהצדיקו את קיומן על ידי זה שניתקו את עצמן מכל השאר. זה לא מה שהיה אמור להיות. אבל מצד שני, כל השונות הזאת, גם בבני אדם וגם אולי בדעות ודתות, זה כדי להרגיל אותנו לקבל את האחר, כמו שגם ליאון אמר את זה קודם, לקבל את השונה. כי אם היום אנחנו לא נקבל אדם אחר שהוא רק בצבע אור אחר, איך נקבל אנשים שבאים מפלנטה אחרת שאולי בכלל לא נראים כמו בני אדם? אולי יש להם 6 ידיים ו8 רגליים, איך נתייחס אליהם? וזה דבר שהם רוצים ללמד אותנו, לקבל את האחר, לקבל את השונה. אז יש לי עוד שאלה אחת. אם האלוהים האלה שאנחנו מדברים עליהם זה אלוהי האהבה, ולמה אני שואלת את זה? מפני שתמצית התורה שלנו כיהודים זה ואהבת לרעך כמוך. בדיוק. אז השאלה שלי, אם האלוקים האלה שבראו אותנו הם בעצם תמצית האהבה. קודם כל, רק לתת חיים על כדור הארץ, להביא כאן, זה היה להם, קודם כל, הם עשו את זה במעבדה. לא ידעו בדיוק מה יעשו עד שיבנו את הבן אדם. עד שיבנו אותנו. ואחר כך, הם הבינו שזה היה שרשרת. כי אלה שברו אותם, היה להם מסר ממהם, שאמרו להם, אנחנו מתקרבים לשמיים, ועוד מעט אנחנו, אולי זה נמות. ועכשיו, אנחנו ברו אתכם, ואתם הייתם בכדור הארץ, ועשיתם את הבן אדם בצלמכם ותקדמותם.
זקנותכם. ומה שמאוד חשוב כאן, זה מה, איך הם עשו את זה, אם לא היה להם אהבה. כי אהבה זה מה שמאוד חשוב לעשות כל דבר. להכין אוכל זה אהבה. להסתכל למישהו זה אהבה. לתת כוס מים למישהו זה אהבה. לשמוע מי שיש לו בעיות זה אהבה. אז אנחנו צריכים להקים ולהרגיש שכל בן אדם חלק מאיתנו. כי כל האנושות, כל חיות, כל עץ, זה חלק מאיתנו. אנחנו אחד. כן. תודה רבה, ליאון. תודה רבה לכולם. אני ממש שמח ורוצה להודות לכולכם שהגעתם. זאת הייתה הרצאה ממש מעניינת, המפגש היה מעניין, השאלות, התשובות, ואתם מוזמנים לכתוב לנו. הכתובת מייל היא בתחתית הווידאו שלי, jews@rael.org, אפשר לשאול שאלות, אפשר גם להגיע לאחד המפגשים שלנו. אנחנו עכשיו היינו ככה די עסוקים במפגשי זום, בגלל הקורונה, אבל עכשיו כשהדברים מתבהרים ונהיים יותר ברורים, אנחנו נמשיך עם המפגשים הפיזיים בעצם, ואנחנו נפרסם. אוקיי. רציתי לשאול אתכם, אם כולכם קראתם את הספר הזה, אם לא תורידו אותו, זה חינם, באתר שלנו, rael.org, להוריד את זה, יש בכל שפות, אבל במיוחד. כן, והשם העכשווי של הספר הזה הוא תכנון תבוני מסר מהיוצרים. זה השם שאתם תראו, זה הספר בעצם להורדה. תכנון תבוני מסר מהיוצרים. ואחר כך, שתקראו את זה, כמו שאמרתי אז, שאלו את עצמכם רק שאלה אחת, מה אם זה האמת? מה אנחנו נעז כדי לקבל אותם? מישהו משחק עליי. לא, רציתי להגיד לכם שאחרי שתקראו את הספר הזה, שאלו רק, כמו שאמרתי אז, כמו שאני אומר את זה שוב פעם, תעלו רק את עצמכם, רק שאלה אחת. מה אם זה האמת? מה אנחנו כמו בן אדם וכמו יהודים עושים כדי להמשיך את זה, כדי להעביר את זה, כדי להבין את זה? כי זו ההחלטה שכל אחד ואחד מאיתנו. שלום לכולכם ותודה רבה שהגעתם לכאן. תודה רבה לכולם.